אוקיי חברים, אז זה היה הטיימלאפס, מקווים מאוד שנהנתם ממנו. הפרק הזה היה טיפה פרק שונה יותר. במקום לעשות כמו שאנחנו עושים בפרקים של פלנט קוסטר, פשוט פרק אחד שאנחנו מדברים בו, ומדי פעם טיימלאפס, אנחנו פשוט עשינו טיימלאפס אחד ארוך, ועכשיו אני טיפה אדבר ואני אסביר על מה שעשיתי בפרק ומה חשבתי כל פעם שאני עשיתי. אז בואו נתחיל. בפרק הזה בעיקר עבדנו על האזור פיראטים ובניהול הפארק. לא יודע אם הצלחתם כאילו להבין יותר מדי מהפרק, אני מקווה שהצלחתם. אז כן, ותכתבו לנו גם בתגובות מה אתם מעדיפים עכשיו, לפני שהסרטון הזה נגמר, תכתבו בתגובות מה אתם מעדיפים ככה, או כמו שעשינו בפרקים 1 עד 3, או 1 עד 4 סליחה, או את איך שאנחנו עושים עכשיו, שזה פשוט טיימלאפס ודיבור, או שזה דיבור וטיימלאפס קטנים. אז כן, אז בואו נתחיל כאן טיפה להיכנס. אז כאן יש את הכניסה החדשה והמפארת שעשינו. תכלס זה היה כאן פשוט, זה הבאנו, לא אני בניתי את זה, הבאתי את זה מכאן, ואחרי זה הורדתי את החנויות. אז כן, זה מתאים לדעתי לכניסה לפיראטי, זה מרשים ויפה כזה. וכאן יש לנו הרכבת הרים. והרכבת הרים הזאת זה לא הרכבת הרים הראשונה שבניתי הפרק, בניתי עוד שתיים כאלה, אבל הם פשוט היו ממש גרועות הרכבות האחרות, אז הורדתי אותם. עכשיו יש לנו את הרכבת הזאת שהיא בסדר, כאילו אנשים אוהבים אותה, תראו יש לה תור די ארוך. אז כן, כאן הוספתי כל מיני ספסלים, הצגתי בפרק הזה גם בעיקר להוסיף תאורה ועניין וכל מיני כאלה שיגיעו יותר לאזור הזה. אז כאן יש אזור חנויות קטן, שמתי כאן כספומטים שיהיה כסף קטן. כאן אפשר לשבת, החלטתי שאנשים לא ישבו כאן, אבל אני שמח לראות שעכשיו יושבים כאן. יש כאן חנות אוכל צ'יף ביף, אני מראה למה שיבואו לכאן כספומטים. אז כן, כאן יש את השביל הזה, הרחבתי את האגם ורציתי כאן את השביל הזה. השביל הזה, אני מאוד אוהב אותו, רק לצערי אף אחד לא יבוא לכאן בינתיים, כאילו כי אתם יודעים אין להם למה לבוא כאן בשביל מה הם יבואו לראות את הכריש. אז לא, אז אם אני לא הולך לשים כאן איזה חנות או איזה מקום או איזה מתקן, אז בינתיים לא יבואו לכאן. זה בסדר, כאילו שיקעתי בשביל הזה, אבל בכל מקרה לא שמים לב לזה, לדעתי זה יפה. כאן, הנה, זה לדוגמה אחד מהדברים ששיקעתי אחד מהדוגמאות בפרק. זאתי, בת ים הזאת, אבל עם בועות. אם אני אצליח ללחוץ, אי אפשר לראות, אבל כנראה ראיתם בטיימלאפס שיש לה פה מכונת בועות כאן בתוכה, בתוך הראש שלה. יש מכונת בועות שלקחתי את זה, לא זוכר מאיזה יוטיובר, אם אתם יודעים, תכתבו לי, כאילו, אני די בטוח שזה טריק שדי הרבה מכירים, אבל אני אהבתי אותו. ולא זוכר מאיזה יוטיובר הכרתי אותו, אבל היה לסדרה על פלנט קוסטר, אז כן, זה מאוד יפה, אהבתי את זה. ועד כדי כאן יש מזרקה קטנה, כאן הוספתי עוד טיפה דברים, עוד קישוטים, כדי שלמתקן הזה יהיה יותר עניין. אתם יודעים שכאן זה יעלה לו באחוזים, ועכשיו זה על 80 שזה טוב, אנשים מגיעים אליו והכל טוב. אז כן, וגם כאן עשיתי משהו מחוץ לאזור הפיראטים, הוספנו כאן את המתקן הזה, שהמתקן הזה הוספתי אותו רק כדי להרוויח כסף, וחשבתי שאולי אני אפילו אוריד אותו אחרי זה, אבל הוא מרוויח לי הרבה כסף, כאילו לא הרבה כסף, הוא מרוויח לי כסף, אז אין לי שום סיבה להוריד אותו עכשיו. אז כן, וזהו, כאן לא עשינו יותר מדי דברים, אולי טיפה התעסקנו בבכירים וזה, וואו, תראו כמה שהם עוזבים. אז כן, זה מה שעשינו בפרק הזה. אז אל תשכחו, אם אתם אהבתם את הפרק, אל תשכחו לעשות סאב, אל תשכחו לעשות לייק, ותיכנסו לערוץ, לשרת דיסקורד שלנו, ותעקבו אחרינו באינסטה. אז אני הייתי טופ טווינס, אתם הייתם אתם, נתראה בסרטון הבא, ויאללה ביי.